שלום, וברוכים הבאים למצגת של הוספה וחיסור של מספרים שליליים. אבל נתחיל. מהו מספר שלילי? יצר כאן סרגל מספרים. הופ. הסרגל לא יצא ממש ישר, אבל אתם מבינים את העיקרון. אנחנו רגילים למספרים חיוביים, לסמן את האפס, יש לנו 1, 2, 3, 4 וכו. אם שאלתי אתכם כמה זה 2 ועוד 2, תתחילו ב-2, תוסיפו 2, תגיעו ל-4. חשוב טבעי לרובנו, אבל אם נצייר את זה לגבי סרגל שלנו, בקלות נגיע ש-2 ועוד 2 הם 4. ואם נצטרך לחשב כמה זה 2 פחות 1, או כמה זה 3 פחות 2, נתחיל ב-3 ונחסיר ב-2, נגיע ל-1, בין ש-2 ועוד 2 זה 4, 3 פחות 2 זה 1, וזה כמובן קל מאוד עבורכם. אם נשאל כמה זה 1 פחות 3, זה למעשה אותו עיקרון של חישוב. נתחיל ב-1 ונזוז שמאלה 1. עכשיו הגענו ל-0. מה יקרה אם נמשיך? אז כמובן נעבור למספרים שליליים. המספר השלילי מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3 והלאה והלאה. לפכך אם נתחיל ב-1 ונחסיר 3, נזוז שמאלה 1, 2, 3 ונגיע למינוס 2. כלומר 1 פחות 3. זה מינוס 2. אנחנו עושים חישובים בסגנון הזה ביום יום. אם היום קר מאוד והטמפרטורה היא מעלה אחת, למשל, אבל מחר הטמפרטורה תהיה נמוכה ב-3 מעלות, הטיוציה שלנו היא שנהיה מחר בטמפרטורה של מינוס 2 מעלות. וזו היא המשמעות של מספר שלילי. נא לזכור שכאשר מספר שלילי הוא גדול, לדוגמה מינוס 50, משמעות היא שקר יותר מ-20 מעלות. כלומר מינוס 50 הוא מספר קטן יותר ממינוס 20, משום שהוא נמצא שמאלה יותר בסרגל המספרים. ככל שנתרגל כך זה יהיה לנו יותר טבעי, רק תזכרו שלמרות ההרגשה ש50 הוא מספר גדול יותר מ-20, כשמדובר במספר שלילי כמו מינוס 50, החוק הוא הפוך. אבל נפתור עוד בעיה. בסרגל המספרים נשתמש, משום שהוא שימושי מאוד, ונמשיך להשתמש בו. בואו נפתור 5 פחות 12. 5 פחות 12. בטח אתם יודעים כבר את התשובה, נכון? 5 פחות 12. ובכל זאת, בואו נשתמש בסרגל. 5 פחות 12. אוקיי. עשה חצים. עשה פה. אז נתחיל לסמן משמאל. מינוס 10. מינוס 9. מינוס 8, לא יישאר לנו מקום, מינוס 7, מינוס 6, מינוס 5, מינוס 4, מינוס 3, מינוס 2, מינוס 1, 0, 1, 2, 3, 4, ונשים את ה-5 כאן. נזיז את החץ הזה טיפה, נהדר. 5 פחות 12, אז אם אנחנו מתחילים 5, בואו נחליף צבע קודם, נתחיל 5, נזוז שמאלה 12 יחידות, משום שאנחנו מחסירים ב-12. נתחיל לזוז ב-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. המספר השלילי מינוס 7. מינוס 7, זה מעניין מאוד. שמתם לב שגם 12 פחות 5 שווה ל-7 חיובי? בואו נחשוב מדוע מתקיים התופעה המקבילה כזאת. מדוע ההבדל בין 12 ו-5 הוא 7? וההבדל בין מקרה השני, כן? בין 5 ו-12 הוא המספר השלילי מינוס 7. ישנו פער גדול בין המספרים, אבל הפעם התחלנו במספר נמוך יותר. כדי שלא נתבלבל מהתופעה הזאת, בואו נעשה עוד תרגילים. כרגע ראינו ש-5 מינוס 12 זה מינוס 7. נכון? נעשה עוד תרגיל. כמה זה מינוס 3 ועוד 5? נשתמש שוב בסרגל שלנו. נתחיל במספר השלילי מינוס 3. ונזוז ימינה 5 יחידות. 1, 2, 3, 4, 5. הגענו ל-2. כן? מינוס 3 ועוד 5. התשובה היא 2. כלומר, מינוס 3 ועוד 5 הם 2. זה מעניין, כי 5 פחות 3 זה 2. כלומר, זה למעשה אותו חישוב. 5 פחות 3
פשוט נכתן לכתוב כ-5 ועוד מינוס 3, או מינוס 3 ועוד 5. ככלל, חישוב עם מספרים שליליים הוא כמו חיבור וחיסור רגיל. רק כאשר אנחנו מחסירים, אנחנו יכולים לזוז שמאלה מתחת לאפס. נעשה עוד תרגיל. מה נקבל כשנחשב 2 מינוס מינוס 3? אם נחשוב מה בעצם קורה בשאלה הזו, נבין את ההיגיון. למעשה, המספר השלילי מתבטל כשלילי כאשר נחסיר אותו. כך שהשאלה דומה ל-2 ועוד 3. והתשובה כמובן 5. בואו נעשה עוד שאלה דומה. כמה זה מינוס 7 פחות מינוס 2? אנחנו, שוב, זה אותו דבר כמו מינוס 7 ועוד 2. נעים ימינה ולא שמאלה בעזרת הסרגל. נתחיל במינוס 7 ונזוז 2 ימינה. אם נזוז 1 נגיע למינוס 6, אם נזוז 2 נגיע למינוס 5. מינוס 5. זה הגיוני משום שמינוס 7 ועוד 2 זה בדיוק כמו 2 פחות 7. אם יש 2 מעלות בחוץ ונהיה קריר יותר ב-7 מעלות, נגיע למינוס 5 מעלות. אבל נפתור עוד כמה כאלה. ככל שתרגל יותר, נבין יותר. תרגילים מסבירים את זה הרבה יותר טוב ממני, אז פשוט נתרגל המון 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 המון. למשל, מינוס 7 פחות 3. עכשיו נזוז 3 יחידות שמאלה מהמספר השלילי מינוס 7. כמובן נקבל 3 פחות ממינוס 7, שזה מינוס 10. התחיל להיות ברור, נכון? זה הגיוני מאוד, כי אם היה לנו את התרגיל 7 ועוד 3, נתחיל ב-7 יחידות ונזוז 3 יחידות ימינה, ונגיע ל-10. זה לאותו עיקרון, 7 יחידות משמאל ל-0 ונזוז שמאל ל-3, נגיע למספר השלילי מינוס 10. נפתור עוד כמה תרגילים, ואפילו אם אתם מתבלבלים, תזכרו שתרגול עוזר להבין. אז כמה זה 3 פחות מינוס 3? ובכן, שני הסימנים השליליים מבטלים זה את זה, לכן הפתרון הוא 6. וכמה זה 3 פחות 3? ובכן, 3 פחות 3 זה קל, התשובה 0. וכמה זה מינוס 3 פחות 3? עכשיו נחסר 3 מהמספר השלילי מינוס 3, והתשובה תהיה המספר השלילי מינוס 6. כמה זה מינוס 3 פחות מינוס 3? מעניין. ובכן, ראינו שהסימנים השליליים מבטלים זה את זה, לכן נקבל מינוס 3 ועוד 3, אם נתחיל ב-3 יחידות משמאל ל-0, נזוז 3 יחידות ימינה, נגיע שוב ל-0. הגיוני, נכון? בואו נעשה זאת שוב. 3 מינוס מינוס 3, מינוס 3 מינוס מינוס 3, כל דבר פחות עצמו שווה ל-0, ולכן התשובה שווה ל-0, הגיוני שני המספרים שליליים מבטלים את עצמם, ולכן זה בדיוק כמו שראינו בתרגיל האחרון. נכון? מינוס 3 מינוס מינוס 3, זה כמו 3 מינוס 3. 12 מינוס 13, זה קל. אם 12 מינוס 12 זה 0, אז 12 מינוס 13 זה מינוס 1, כי נזוז יחידה אחת שמאלה מה-0. למשל, 8 פחות 5, זה תרגיל פשוט, והתשובה היא 3. אבל כמה זה 5 פחות 8? נזוז עד שנגיע ל-0, ואז עוד 3 יחידות שמאלה. כלומר, נגיע למינוס 3. נצייר עוד סרגל מספרים כאן. הנה, אם זה 0, זה 5. אתה נזוז 8 יחידות שמאלה. אז נגיע למספר השלילי, מינוס 3. כדאי להשתמש בסרגל לכל התרגילים, זה מאוד טוב. זה היה המבוא לנושא, ומולץ לעשות עוד ועוד תרגילים, כי התרגילים בעזרת הסרגל מספרים נותנים תשובה מאוד גרפית, הרבה יותר יפה ונהירה ממה שיש פה על הלוח. אז תנסו את התרגילים בזמן שאני אחליט עוד כמה סרטים חדשים. סליחה, ניתן גם לשתף בסמינר לגבי הוספה וחיסור מספרים שליליים. מקווה שנהנתם. להתראות.